אותה? אני אלוף בשבע מכות, וגם במדרכות. ממש. שלום, יוסי. שלום גם לך. טוב, אז יוסי יותר טוב ממני במדרכות. אבל בקושי. חוץ מזה, בן דוד שלו עובד בקולנוע עדן. כשהמנהל לא נמצא, הוא מכניס אותנו לסרטים. אבל גם בלעדיו אנחנו יודעים איך להסתדר. בכיס שלי יש הוראות איך להתפלח לסרט. 4 על כרטיס אחד. תראה. תורידי. וואו. אולי נכניס את זה לתיבה? בומבה של רעיון. שמעתי שבאמריקה יש מכשיר מיוחד שאפשר לראות איתו סרטים מהבית. כן, טלוויסטור. תורידי. אני תכף חוזר. שלום. אני יכולה להצטרף? כן, כמובן. תתחילי. שירלי טמפל רוקדת ככה, שירלי טמפל רוקדת ככה, שירלי טמפל מורחת לק, שירלי טמפל יוצאת מהמשחק. נו, להתראות. הם תכף מתחילים. אני מוכרח לראות את זה. היי, בואו נראה את זה מהגג של סבא נחום. סבא נחום? הצייר? כן, בוא! בוא. סבא נחום גר ליד הגימנסיה. אנחנו הולכים אליו אחרי הבית ספר. עוברים דרך הגן חיות, דרך כיכר דיזינגוף, ואז דרך שדרות רוטשילד מגיעים לרחוב ועולים למעלה, עד הגג. כאן סבא נחום מצייר. מכאן אפשר לראות את כל העיר. אוי, אני שומע משהו. נראה לי שזהו, הם מתחילים. זה בבית הישן של דיזינגוף. בוא נלך. בואי! תראה כמה אנשים באו. בואי נהיה בשקט. אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. היא מדינת